שלום לכם. שתעסוק בעניין המנהג לומר הלל בליל הסדר. כידוע, המשנה במסכת מגילה קובעת שאין קוראים את הלל אלא ביום. והמשנה לומדת את זה משני פסוקים. כך הגמרא לומדת, זה משני פסוקים שהגמרא מביאה בהקשר הזה. הפסוק האחד הוא, ממזרח שמש עד מבואו, מהולל שם השם. או הפסוק השני, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. שני הפסוקים האלה בעצם אומרים לנו שהלל נאמר רק מזריחה ועד שקיעה, דיינו ביום. ולכן אין קוראים את הלל, אלא עד שתנץ החמה, ובדיעבד, אם קראו משאלה עמוד השחר יצא, כמו כל המצוות, שזמנן ביום. ואכן זהו המנהג שלנו, לאורך כל ימות השנה, שאין לנו שום הזדמנות שבה אנחנו אומרים הלל בלילה, וכל ההללים שנאמרים לאורך כל השנה הם נאמרים ביום, כך הלל של המועדים, הלל של חנוכה, זה פחות או יותר, על הלל של ראשי חודשים אני לא מדבר כרגע, ברור שהלל של ראשי חודשים נאמר ביום, אבל הלל של ראשי חודשים הוא רק בתורת מנהג, כמו שכתוב בסוגיה בתענית, ששם מסופר רב איקלה לבבל, וחזנו דקקרו הללה, רב הזדמן לבבל וראה אותם שהם קוראים הלל. סבר להפסוקינו, חשב להפסיק אותם. כיוון דחזנו דכמדלגי דלוגי, כיוון שראה אותם שהם מדלגים בשעת אמירת ההלל, אז אמר שמע מנהג אבותיהם בידיהם, שזה רק בתורת מנהג, וזו הסיבה שכך פוסק הרמב״ם, שלא מברכים על ההלל בראש חודש, מפני שלא מברכים על מנהג, וזה יש כאילו כמנהגים, זה לא הנושא שלנו היום. על כל פנים, כל ההללים הנאמרים במשך השנה, הם הללים שנאמרים ביום. מלבד ההלל הזה של ליל פסח, שהוא נאמר בלילה, והדבר הזה אומר דורשני. אני בכוונה לא מתייחס כאן למנהג לומר הלל בליל יום העצמאות, כי א', לדעתי בטעות יסודו, וב', גם אלה שנוהגים כן, זה פשוט העתיקו את מה שיש לנו בליל פסח לליל יום העצמאות, ולדעתי, כמו שנראה היום, וביחד עם החלק שנדבר עליו מחר, נראה שבטעות האנלוגיה הזאת שעושים מליל פסח לליל יום העצמאות, היא בטעות יסודה, ולכן אני חושב שהנכון הוא שביום העצמאות אומרים הלל רק ביום, כמו כל ההללים של כל ימות השנה, ורק לגבי ליל פסח, המנהג הזה לומר הלל, בליל הסדר הוא מנהג מבוסס ובו אני רוצה לעסוק. כמו שאני מדגיש, מדובר בעצם בשאלה כפולה וננסח אותה בלשונו של בעל ההגדה על דרך העברה, שבכל הלילות אין אנו מהללים אפילו פעם אחת, בלילה הזה שתי פעמים, שהרי בלילה הזה אנחנו אומרים הלל לא רק בבית על סדר ההגדה, אלא גם אנחנו אומרים הלל בבית הכנסת, לפחות זהו המנהג הרווח כאן בארץ ישראל, ויש לגבי חוץ לארץ, אז הספרדים כולם נוהגים כך גם, חוץ לארץ נדמה לי שגם קהילות החסידים נוהגות כך, לגבי נוסח אשכנז, בזה ברוב המקומות כנראה בחוץ לארץ לפחות לא נהגו לומר הלל, כך גם פוסק הרמ"א שלא לומר הלל בבית הכנסת, אבל בארץ כולם אומרים הלל, ועל כך עוד נדבר ונעמוד בהמשך. אם כן, בעצם עומדת לפנינו השאלה כיצד זה המשנה הקובעת שהלל נאמר רק ביום, ובכל זאת אנחנו מגיעים לליל הסדר ואנחנו אומרים פעמיים הלל בלילה אחד, וזה כמובן קצת יותר מדי נגד הכללים. אבל לפני שנתחיל לענות על השאלה שהצבנו כאן, נסביר קודם כל את ההיגיון שיש בכך שלא אומרים הלל בלילה.
הלל נועד להלל להשם, להודות, לשבח לקדוש ברוך הוא. ויש כלל גדול. כשאדם רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, הוא מודה לו בריש גלי. הודה שמך לחי בתוך קהל הללך. נדרי להשם השלם, נגדנה לכל עמו. וירוממו בקהל עם ומושב זקנים יעללו. ועוד כהנה וכהנה הפסוקים שמדגישים שחובת ההודעה אינה יכולה להיות רק בלילה, בחושך, כמו גנבים בלילה, אלא צריכה להיות באור יום, בריש גלי, ממש קבל עם בעדה, כך מרוממים, כך מעללים את הקדוש ברוך הוא. והלילה הוא זמן של חושך, של מסתרים, ולא מודים להשם במסתרים, מודים ומעללים את השם דווקא באור יום, כפי שאמרנו, ממזרח שמש עד מבואו מהולל שם השם, או זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אם כך, אז באמת הלל לא אמור להיות בלילה, ולכן סומה עלינו לנסות להסביר מה טיבו של ההלל הכפול הזה שאנחנו אומרים בלילי פסחים בימינו. היום נקדיש את תשומת ליבנו להלל שאנחנו אומרים על סדר ההגדה, ומחר בעזרת השם נקדיש את תשומת ליבנו להלל השני, לזה שנאמר בבית הכנסת. אז נתחיל קודם כל עם ההלל הזה שנאמר על ידינו בסדר ההגדה. אם נרצה לברר מה טיבו של ההלל הזה, לכאורה דרך החלקה ביותר תהיה לנסות לבדוק מה הם הקריטריונים או מה הם הכללים, מה הם העקרונות שעל פיהם אנחנו קובעים מתי אומרים הלל, ועל פי זה נקבע מהם ההזדמנויות בשנה שבהם אנחנו מחויבים לומר הלל, ועל פי זה נראה את טיבו של ההלל הזה שלפנינו, אולי נוכל לנתב אותו לאחד הערוצים הללו. באופן בסיסי, לכאורה, בדרך כלל לאורך כל השנה, יש לנו שתי סיבות מפורסמות שבהם אנחנו אומרים הלל. כך עולה ובוקע מן הסוגיה במסכת ערכין בדוויות. הגדר האחד של אמירת הלל, הוא אמירת ההלל בזמנים המקודשים. ימים שיקרה מועד, יקדיש בעשיית מלאכה, חלוק בקורבנותיו, תסתכלו בסוגיה בערכין דף י' עמוד א' עמוד ב' שם, ותראו את היסודות האלה. ואכן, בכל הימים המקודשים, חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, אנחנו אומרים הלל ביום. זה הלל מצד הזמנים המקודשים. יש עוד נסיבות שבהן אומרים הלל, זה כשלמרות שאין קדושת יום וכולי, יש מפני הנס. כך בחנוכה, שאנחנו אומרים הלל בחנוכה, כך גם בפורים, למאן דאמר קריאתה זהו הלילה, וכרגע לא נאריך בזה, אבל גם קריאת מגילה היא רק ביום ולא בלילה, כפי שעולה מן המשניות במסכת מגילה, וקריאת מגילה של לילה היא חידוש אחר שלא נעסוק בו במסגרת זו. אז על כל פנים, גם הלל שנאמר על הנס, גם הוא נאמר בעצם ביום ולא בלילה. אם כך, הקריטריונים הרגילים לאמירת הלל הם קריטריונים של יום, כמו שראינו. אבל מצאנו בכמה מקומות עוד גדר אחד של הלל, שכדאי לשים לב אליו. אנחנו רואים שהמשנה בפסחים בדף סמך דלת אומרת שהפסח נשחט בשלוש כיתות, כן? ושם נאמר שבשעת שחיטת הפסח יש לומר הלל. היו אומרים הלל בשעת שחיטת הפסח. בואו נצטט את המשנה. המשנה אומרת הפסח נשחט בשלוש כיתות, שנאמר, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל, קהל עדה וישראל, ושם נאמר,
קראו את ההלל, אם גמרו שנו, ואם שנו שילשו, אף על פי שלא שילשו ממהם, וכו' וכו'. אז יש כאן דין של קריאת ההלל שהיו אומרים בשעת שחיטת הפסח. כך יוצא מן הסוגיה בפסחים דף ס"ד. מצאנו באותה סוגיה בפסחים, באותה מסכת, בפסחים בדף צדיה, הבדל בין פסח ראשון לפסח שני, והגמרא שם אומרת, המשנה שם אומרת, הראשון טעון הלל באכילתו. אם כך, יש פסח ראשון טעון הלל בשעת אכילת הפסח, ובביטוי המאוד מרגש ומאוד נפלא בגמרא בפסחים בדף פה למיטב זיכרוני, שם הגמרא מתארת את השמחה הגדולה בירושלים בשעה שאכלו את הפסח, כזיתה פסחה והלילה פקע איגרה. דהיינו, היו אוכלים כל אחד כזית פסח שהוא נאכל על הסובע, כידוע, והלילה פקע איגרה, והליל היה שובר את הגגות, היו שם חבורות של אוכלי פסח בירושלים, וכל אחד שרה את הליל, והשמחה הגדולה הייתה פשוט כמעט ממוטטת או מפוצצת את הגגות. על כל פנים, אז אם כך, יש לנו הליל בשעת שחיטת הפסח, יש לנו הלל בשעת אכילת הפסח. יש לנו גם הסוגיה בפסחים דף למדו, גם אותה כדאי להזכיר כאן, שהגמרא שם שואלת למה קוראים למצה לחם עוני, כן? אז אומרת הגמרא, לחם שעונים עליו דברים הרבה. שם רש"י אומר שאומרים עליו הלל והגדה. אז הנה יש לנו עוד מצווה, של המצה שאוכלים אותה וצריכים לומר עליה הלל והגדה. הנה יש עוד מצווה שזוקקת אמירת הלל בשעת עשייתה, והיא מצוות אכילת מצה. ויש עוד מצווה שגם היא מפורסמת ומוכרת לנו שזוקקת אמירת הלל בשעת עשייתה, והיא כידוע מצוות נטילת לולב, שאנו נוטלים את הלולב בשעת אמירת ההלל, כן, או אנחנו אומרים הלל בשעת נטילת לולב ליתר דיוק, כן, וגם המצווה הזאת זוקקת, זוקקת אמירת הלל בשעת עשייתה. מצאנו אם כן קבוצות של מצוות, קשה מאוד למצוא איזה קריטריון אחיד לקבוצות המצוות הללו, אבל באופן בסיסי ניתן לומר שבעצם המצוות האלה שלפנינו הן מצוות חשובות שיש בהם אולי אלמנט מיוחד של שמחה, אלה מצוות שנעשות ברגלים, עם יסודות של שמחה ייחודית, הן בנוגע לוודאי לשמחת הלולב, ושמחתם בפני השם אלוקיכם שבעת ימים, וגם בנוגע למצוות אכילת מצה ומצוות אכילת הפסח, עם הזיקות שבוודאי קיימות בין שתי המצוות הללו, אז גם הן נאמרות שרים בהם ואומרים בהם הלל, כדברי הפסוק שהגמרא מביאה שם בפסחים צדיעי, למה פסח ראשון טעון הלל באכילתו, השיר יהיה לכם כליל יתקדש חג. אז אם כן, יש לנו כאן מצוות שיש בהם אלמנט של שמחה מיוחדת, שזוקקות אמירת הלל בשעת קיומן. אם נניח את ההנחה הזאת, אז יש לנו כאן כבר לכאורה מקור לכך שיכול להיות שנוכל להגיד הלל בלילה. אם נניח שההלל הזה שאנו אומרים על סדר האגדה הוא בעצם הלל של עשיית מצווה, אז הלל של עשיית מצווה כמובן תלוי בזמן קיום המצווה. אם מדובר בנטילת לולב זה ביום, אם מדובר בשחיטת הפסח זה ביום, אבל אם מדובר באכילת הפסח שם זה רק בלילה, ואכלו את הבשר בלילה הזה. ואם מדובר באכילת מצה, גם כן, כתוב בערב תאכלו מצות. אז אם כן, ייתכן מאוד שאמירת הלל בלילה הזה היא אמירת הלל של עשיית מצווה, ומדובר פה באכילת המצה ובאכילת הפסח, ואם כך, שתי המצוות האלו זוקקות אמירת הלל, ועל כורחנו זה בלילה, כיוון שההלל הזה צריך להיאמר בשעת קיומן של המצוות הללו. בדרך הזאת שהתווינו כאן, הלך הרמב"ן בסוף לקוטותיו לפסחים, שם הוא כותב את המשפט הבא.
וכן קריאת ההלל. על אכילת פסחים ומצה, חובה. ואין הפסקה של סעודה גורמת ברכה, לא בתחילה ולא בסוף, שכך תקנו אותה מתחילה בהפסקה הזו, ילקח מברך בתחילת מצווה בסופה. מכן אומר הרמב"ן שהלל הזה שאנחנו אומרים על סדר הגדה, הוא הלל שעל אכילת הפסח ועל אכילת מצה, והוא הלל של חובה, והוא כמובן מתמודד עם הקושי, למה מפסיקים אותו באמצע, ואומרים חצי, חלק ראשון של הלל, שני הפרקים הראשונים אומרים אותו יחד עם ההגדה לפני ברכת גאל ישראל, בחלק השני לאחר הסעודה, שם לאחר ברכת המזון, מתחילים לולנו, השם לולנו, כן? והשאלה היא, למה חולקים את הלל לשני חלקים? אומר הרמב"ן, אין הפסקה שסעודה גורמת ברכה לא בתחילה ולא בסוף, שכך תקנו אותה מתחילה בהפסקה. למה באמת תקנו אותה מתחילה בהפסקה? כן? ונדגיש גם את העובדה שהם, לכאורה, הלל הזה נאמר בישיבה ולא בעמידה. טוב, ייתכן שזה כיוון שזה הלל על מצוות אכילה, ואכילה צריכה להיות בישיבה, כך דרך ארץ, לכן אולי גם את הלל אומרים בישיבה. אבל אנחנו גם מפסיקים באמצע הלל, מדברים, ואוכלים סעודה שלמה, וכמובן, הגמרא בברכות דף י"ד, דנה אם אפשר להפסיק באמצע הלל לקדיש, לקדושה, הגמרא משווה את זה לדין בין הפרקים, בתוך הפרק וכו' וכו', וכאן אנחנו עושים דין לעצמנו ומפסיקים לגמרי. על הנקודות האלה משיב הרמב"ן תשובה אחת פשוטה, והוא טוען שזה הפסקה מ... עניין המצווה והפסקה, מעניין המצווה לא מהווה הפסקה. נסביר את הדברים. כשהתורה מצווה, או כשחזל, אני לא יודע אם זה דין דאורייתא, ברמב"ן יש מקום לדבר על הלל דאורייתא, כך הוא סובר, בהשגות לספר המצוות, אבל בוא, לא ניכנס עכשיו לנקודה הזאת. כשאנחנו צריכים לבוא ולומר הלל בשעת נטילת היד, אין לנו בעיה עם זה. כיוון שאפשר שהידיים נוטלות את הלולב, והפה אומר הלל. אותו דבר בשעת שחיטת הפסח, הידיים שוחטות את הפסח, והפה אומר הלל. אבל כשאנחנו מדברים על לומר הלל בשעת אכילת הפסח או בשעת אכילת מצה, כאן כבר אי אפשר לומר את הלל בשעת האכילה ממש. אז עומדות לפנינו לכאורה שלוש דרכים תיאורטיות. דרך אחת היא להגיד את הלל ואחר כך לאכול, או לאכול ואחר כך להגיד את הלל. שתי האפשרויות האלה הן נפסלות אוטומטית, כיוון שאין כאן אמירת הלל בשעת האכילה. יש כאן או אכילה ואחר כך הלל, או הלל ואחר כך אכילה. מה שנשאר זה לעשות סוג של סנדוויץ' כזה. דהיינו, או שנגע חתיכת מצה מכאן, וחתיכת מצה מכאן, ונגיד את הלל כולו באמצע. זאת הצעה נפלאה, אלא שכדי שתחשב אכילת מצה, אני צריך לאכול כזית בכדי אכילת פרס. ואת זה אי אפשר לעשות על ידי הפטנט הזה. ולהגיד שנאכל כזית מצה לפני כן, ואחר כך עוד כזית מצה, זה כבר לא משנה, כיוון שכבר אכלת כזית מצה, כבר קיימת את מצוות מצה, לכן זה לא עובד. הדרך היחידה שנותרה כדי שזה יעבוד, לכאורה היא הדרך שבה אנחנו אומרים, בוא נאכל, בוא נאמר חצי הלל מכאן, חצי הלל מכאן, והמצה באמצע. וכיוון שהמצווה היא לא רק מצה, אלא גם קורבן פסח, אז אוכלים את המצה הראשונה, ואוכלים את הקורבן פסח או את האפיקומן, שהוא זכר קורבן פסח, בסוף הסעודה. ממילא כל הסעודה הופכת להיות, כיוון שקורבן פסח נאכל על הסובה, אז כל הסעודה הופכת להיות צורך המצווה, וזו הסיבה שחולקים את ההלל. זאת שיטת הרמב"ן, פחות או יותר. כך לכאורה ניתן להבין את הרמב"ן, ולכן אנחנו מפצלים את ההלל, כדי לאפשר את אמירת ההלל בשעת אכילת הפסח. דיינו, אנחנו מתחילים להגיד הלל, אוכלים את הפסח ואוכלים את המצה, ומסיימים את ההלל כך שבעצם יוצא שאכילת אמירת ההלל היא בזמן אכילת המצה. טוב, רעיון יפה כשלעצמו, אבל אז, לכאורה, אם היינו הולכים עם זה עד הסוף, ואולי זאת שיטת הרמב"ן, איני יודע, באמת יהיה אסור להפסיק באמצע הסעודה בשום דיבור שאינו מעניין הסעודה או אינו מעניין ההלל, כיוון שאנחנו כרגע עקרונית באמצע ההלל, וכל ההפסקה היא לצורך המצווה של אכילת מצה ואכילת הפסח.
ואנחנו לא מצאנו מין מגבלה כזאת, לפחות לי לא ידועה, מגבלה כזאת שלא לאכול את, סליחה, שלא לדבר באמצע אמירת, באמצע אמירת ההלל, שלא לדבר באמצע סעודה של ליל הפסח, מנהגנו כמובן לדבר, אנחנו נוהגים, לכן נראה שיש פה איזה קושי מסוים, ייתכן שהרמב"ן סבור שאין כאן בעיה, גם מפני שזו דרכה של סעודה, שאנשים מדברים באמצע הסעודה, לכן זה חלק מקיום המצווה. טוב, זהו מהלך אחד שיש בראשונים, כאמור זהו מהלך שהרמב"ן דגל בו ונקט אותו הלכה, לכאורה הלכה למעשה, אבל הרן בדבריו על הרית, אחרי שהוא הביא את שיטת הרמב"ן, הוא הביא שם דעה אחרת, דעה שנראית בעיניי לפחות נראית יותר פשוטה, כך גם מתאימה למנהג שלנו, כיוון שלפי הרמב"ן הוא סבר שיש לברך על ההלל שאומרים על סדר אגדה, ומברכים ברכה ראשונה לקרוא את ההלל או לגמור את ההלל כשמתחילים את החלק הראשון, הוא טוען שההפסק לא מהווה הפסק, ולכן בסוף מברכים יעללוך כמו הברכה האחרונה של ההלל בדרך כלל. יש אמנם ראשונים, הטור מביא שלוש דעות בעניין הזה, נדמה לי שהרצפה סובר שיש לברך פעמיים, שבגלל ההפסק שהפסקנו, אז מיד אחרי ברכת המזון צריך לברך עוד פעם, בגלל ההפסק לברך פעם שנייה. אבל המנהג שלנו הוא שלא לברך בכלל על ההלל שעל סדר האגדה. למה? מיד ננסה להבין. על פי תפיסת הרמב"ן, כאן יש זה קשור למשהו שנדבר עליו יותר מחר, עם ההלל של בית הכנסת. אבל בואו נעזוב אותו כרגע ולא ניכנס אליו. לפי התפיסה שהרן מביא בשם רב הייגאון, אז מובן למה לא לברך על ההלל הזה. נסביר ונצטט את לשונו של הרן בשם רב הייגאון, הדברים מופיעים ברן על הריף בדף כבב עמוד ב' בדפי הריף, כך אומר הרן, אבל רבנו הייגאון ז"ל כתב בתשובה, שאין מברכין על הלל שבלילי פסחים לגמור את ההלל, שאין אנו קוראים אותו בתורת קוראים, אלא בתורת אומר שירה, שכך שנינו רבן גמליאל אומר וכו' וכו'. בואו נסביר את הדברים. מדברי הרן בשם רב הייגאון, הוא טוען שאין אנו קוראים אותו בתורת קוראים, אלא בתורת אומר שירה. הרן בשם רב הייגאון טוען שלא מדובר כאן בכלל בהלל, אלא בתורת שירה. וכנראה ששירה אין עליה ברכה, לכן אם בא לברך, אומר הרן, שמה משתקין אותו. רק שנייה. לפיכך, אם בא אדם לברך, משתקין אותו. אלו דברי הגאון זה. אז אם כן, יוצא שלפי השיטה הזאת, אין לברך על ההלל הזה, כיוון שאינו הלל אלא שירה. אבל צריך לנסות להבין מה משחק המילים האלה, הלל או שירה, אנחנו אומרים את מילות ההלל, מה הרעיון הזה של הלל ושירה. נראה לי להסביר את הדברים כך, תראו, בסוגיה במסכת שבת, בפרק השני, נאמר שם סופר מאי חנוכה, שנכנסו היוונים להיכל וכו', ולא מצאו שמן, זה, ואחר כך כתוב שם, לשנה אחרת, קבעום בהלל בהודעה. כך כתוב שם, לשנה אחרת קבעום בהלל בהודעה. והשאלה שמתעוררת אוטומטית היא, מה קרה באותה שנה עצמה? לפני ששנה אחרת קבעום בהלל בהודעה. והדברים ידועים, מוכרים לנו גם מאותו יום שישי של ה' באייר תש"ח, שברגע שהוכרזה, הכריז בן גוריון על הקמת מדינת ישראל, יצאו לרחובות והתחילו לשיר. השירה הזאת הייתה שירה ספונטנית. ואז אם כן, יכול להיות שההבדל בין הלל לבין שירה הוא שבזמן האירוע עצמו, זה עדיין לא זמן להסתכל ולקבל החלטות של מתקבלות אחר כך בפרספקטיבה מתוך מבט על האירוע, לראות אם הוא מצדיק קביעת תקנה מסודרת.
זה הלל. הלל זו תקנה מסודרת להגיד שהאירוע הזה מצדיק אמירת הלל. לעומת זה, כשלא מדובר על תקנה מסודרת, אלא על משהו ספונטני שפורץ מעמקי הלב, באותה שמחה שפורצת מעמקי הלב, אז זה נקרא שירה. ושירה היא לא מסגרת הלכתית. בהיות, בהינתן העובדה שלא מדובר במסגרת הלכתית, ממילא שם אין מקום כמובן לברכה, לא, כמו שאמרנו, לא מדובר במסגרת הלכתית כלשהי, אז לכן אפשר לומר את השירה, ואפשר גם לשבת, ואפשר לדבר, ואפשר להפסיק, כי בסך הכל זאת שירה. כל הכללים של ההלכה, שהלל נאמר בעמידה, ושלא מפסיקים באמצע וכו', כל הכללים האלה לא נועדו אלא במסגרות ההלכתיות, כיוון שהלל הזה אינו הלל אלא שירה, ממילא אין כאן מקום בכלל לשאול את השאלות למה מפסיקים, למה מדברים, למה עוצרים, כי הכל זה בחינת שירה. למה אנחנו שרים בלילה הזה? אז זה כמובן, כמו שאומר רב הייגאון שם בהמשך, שהרי כך שנינו, רבן גמליאל אומר, כל מי שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח וכו'. בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. פירוש הדברים, שכאן אנחנו נזקקים לאמירת השירה הזאת, מפני שבכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו הוא יוצא עכשיו משעבוד מצרים. אם עכשיו אדם יוצא משעבוד מצרים, אז הוא חווה את חוויית השחרור ואת חוויית היציאה ממצרים, זהו הזמן שבו באמת פורצת אותה שירה מעמקי הלב, ולכן אין מקום לומר, לדבר על ברכה, ואפשר לומר אותו בישיבה, הכל מצוין. אלא מה? שעדיין יש כאן קושי, שהרי אם אנחנו שלא מברכים על הלל הזה, למה ברכה האחרונה כן מברכים? שם אומרים יהללוך. אבל לכאורה זה רק ראיה לדברים שלנו. נשים לב היטב שמדובר פה באמת בשירה ולא בהלל, שהרי לא מסתפקים אנחנו באמירת הלל בלילה הזה, אלא מצרפים לו גם את הלל הגדול, פרק ופלמד פאב בתהילים, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, כי אלוקים, כי לעולם חסדו, וכו' וכו', יוסן פרעות גדולות, לבדו, כי לעולם חסדו, הודו לכל השמיים, כי לעולם חסדו, וכו'. כל הפרק הזה, גם הוא מתווסף. זה חלק מן הרעיון של השירה. ונשים לב היטב שבצד יללוך אומרים גם, נשמעת כל חי, תברך את שמך, וכו', השירה הנפלאה והגדולה הזאת. גם זה, לכאורה, מוביל לכך שלא מדובר כאן בברכת הלל רגילה, אלא בברכת השיר, כלשון הגמרא. והשיר הזה כולל גם יהללוך, אבל הוא כולל גם את נשמת כל חי, שלא מצאנו אותו בשום אמירת הלל, והנקודה הזאת כמובן, בגלל שמדובר כאן בשירה, ואנחנו אומרים, ואילו פינו מלא שירה קיים, שוננו רינה כאמון גלה, וספטותינו שבח כמרחבי רקיע, בעינינו מהירות כשמש וחיירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאלות, אין אנו מספיקים להודות לך על אחת מאלף אלפי אלפים ורוב וברבבות. אם כן, הברכה הזאת כאמור היא ברכת השיר, ולא ברכה האחרונה של הלל, שרי בשיר, כידוע אנחנו עסוקים, ולפיכך, כמו שאמרנו, מוסיפים עליו את הלל הגדול, וגם את השיר הנפלא של נשמת כל חי. הקוס הרביעי הוא, כתוב שם, גומר עליו את הלל, ואומר עליו ברכת השיר כדברי המשנה. אם כן, אם נסכם, ראינו כאן שני מבטים על הלל של, אנחנו אומרים בסדר הגדה. הלל, לפי תפיסת הרמב״ם, אכן מדובר על הלל, אבל הוא הלל שנאמר, הוא ייחודי בגלל שהוא הלל שנאמר על מצוות, וכאן מדובר במצוות ייחודיות שזמנן בלילה, ולכן אומרים הלל בלילה בשעת קיום המצוות הללו, אבל הגישה האחרת היא גישתו של רב הייגאון שהר"ן מביא אותה, והיא גישה שנשמעת לכאורה הרבה יותר סבירה, לפי ההתנהלות שאנחנו מתנהלים באמירת הלל הזה, שאנחנו יושבים ומדברים ומפסיקים וכולי, ואוכלים ושותים באמצע, כך שיכול להיות שלא מדובר בכלל בהלל, אלא באמירת שירה ספונטנית בגלל בכל דור ודור, חייב אדם להראות עצמו כאילו יוצא אתה משעבוד מצרים. ממילא יש אולי מקום כאמור לומר את השירה הזו, והשירה הזאת נאמרת בלילה הזה כשירה, כדבר ש
מלווה את חוויית היציאה ממצרים שאדם צריך לחוש ממש כאילו יוצא בשעה זאת ממצרים, וממילא אין כאן מקום לברכה על ההלל הזה כפי מנהגנו, ומה שאנחנו עושים הוא שאחרי ההלל, אחרי השירה הזאת שהיא בעצם מילות ההלל, אנחנו מרחיבים אותה קודם כל בהלל הגדול של תהילים קלמ"ב, וגם באותה תוספת של נשמת כל חי. זה בעצם הרעיון. אם כן, לפי זה יוצא שלפי המהלך השני שהצענו, אז אין כאן הלל בכלל אלא שירה, ואז נשארנו לכאורה נאמנים לעיקרון שאנחנו תמיד מאמצים אותו, שהלל הוא דבר שנאמר ביום, ואם יש משהו שנאמר בלילה, זה רק שירה ולא הלל. ומה שנותר לנו כמובן, זה לדון בהלל השני שאנחנו אומרים בלילה הזה, והוא הלל של נאמר בבית הכנסת, אבל על כך בעזרת השם נדבר מחר. Thank you.